עשרות הורים שכולים דורשים לבטל את הופעתו של היוצר יונתן גפן בבית יד לבנים בחולון, זאת בעקבות אמירותיו השנויות במחלוקת, תמיכתו באהד תמימי והשוואת חיילי צהל לרוצחים. במכתב ששלחו חברי פורום בוחרים בחיים וארגון אם תרצו, דרשו לבטל את הופעתו בשל מה שהגדירו אצבע בין המשפחות השכולות. הנה דברים שאמר איסם עותמן, אביו של יוסף, זכרו לברכה, שנרצח בפיגוע בהר אדר, סמוך לקברו. יונתן גפן, אתה יודע מי שוכב בקבר הזה מתחת לאדמה באפר? זה בני, בחורי, יוסף עותמן, שנפל תוך הגנה על היהודים ועל אנשים חפים מפשע. בן ה-25 לנפילתו. איך יש לך לב ובן, ועוד אתה מעודד מחבלת כמו תמימי באמירות המטופשות שלך, וטוען שאתה מבין למה יש שהידים. אתה לא מבין את הסכסוך הערבי הישראלי. אתה לא מבין כלום. אתה מעורר רחמים ומחפש להתפרסם בדרך הזולה. תרגיש יום אחד, יום אחד תרגיש מה אנחנו מרגישים. שחסר לנו בן ולא יהיה איתנו יותר בגלל ההסתות של המחבלים והמחבלות והפיגועים שלהם. ואם אתה כל כך מאמין בהם ובבעיה שלהם, אז אנא ממך, תארוז ותעוף מהארץ, תפנה את מקומך, כי הם לא מאמינים שיש לך זכות להיות כאן בארץ. איסם עותמן, שלום רב. שלום וברכה. לפני חצי שנה איבדת את בנך שנרצח בפיגוע בהר אדר, והיום אתה תוקף את יונתן גפן וקורא לו לעזוב את הארץ, לא פחות. תראי, אני אחרי ששמעתי את יונתן גפן על זה שהוא מבין למה יש שהידים, למה הולכים בדרך הזאת, כאילו מצדיק אותם. זה שהוא גם תומך פחות או יותר, זה מה שהבנתי שהוא תומך גם כן במחבלת הזו, תמימי. אז פשוט פגע בי קשה מאוד העניין הזה. פגע בכל המשפחות השכולות. יונתן גפן במקום להיות בצד של הנרצחים, בצד של הנעשה להם עוול, הוא הולך ומתחבק עם האנשים שעשו את העוול, עם האנשים שפשוט כן. מחבלים בחיים, מחבלים בקידום, מחבלים בארץ. הלך איתם, חבל מאוד. כן, הדברים שאומר יונתן גפן מעוררים בכם כעס מאוד גדול, אבל איפה באמת עובר הגבול מבחינתכם? ברור, תראי, אני אסביר. איפה עובר הגבול בין הבעת דעה להסתה? כן. תראי. הוא כבר עבר את הגבול, בעיניי עבר את הגבול. זה שהוא מזדהה עם הבחורה הזו, לנו עושה רע מאוד. למה? כי הבחורה הזאת, קודם כל, תקפה חיילים. במדיה, בפייסבוק שלה, היא גם כן פרסמה הרבה דברים, כאילו, לרעת המדינה, לרעת היהודים. פרסמה דברי נקם נגד אנשים חפים מפשע. כן. זה שהוא ילך יעמוד לצידה ויקרא לה כאילו גיבורת חירות או משהו כזה, זה בכלל לא רלוונטי, כאילו זה דבר הזוי לגמרי. אם אתה, אני שואל ככה, אם אתה יונתן גפן כל כך מאמין בבעיה שלהם או בבעיה שיש להם, הם מאמינים שאתה אין לך זכות קיום בארץ. אז אמרתי, וואלה, אם אתה כן מאמין, אז תארוז את המזוודה שלך ותעזוב את הארץ. תזדהה איתם עד הסוף. כן, איסם, אנחנו נכנסים לתוך החגים ואחריהם יום העצמאות ויום הזיכרון. איך אתה מרגיש לקראת הימים האלו? תראי, כל אבא שקול כמוני, שאיבד בן או בת או כל בן אדם, כל משפחה שכולה היום נכנסת לחגים, זוהי תקופה קשה מאוד. למה? אנחנו חסרים לנו הילדים שלנו. שולחן שישבנו עליו 5 אנשים, היום אנחנו נשב עליו 4 אנשים. יש כיסא ריק. חסר לי הבן שלי, חסר לי הבן הטוב שלי, שבבוקר הייתי קם
מעיר אותו לקום לעבודה, חסר לי את החיבוק שלו, חסר לי לשמוע את הקול שלו. אני בא, פותח את הארון, רואה את הבגדים שלו, אני מחבק את הבגדים שלו. אני לא כמו יונתן גפן, יונתן מחבק את הבן שלו בפועל, אני מחבק את הבגדים של הבן שלי. למה? כי יש אנשים הסיתו וגרמו לפיגועים, והוא הולך, מתחבק איתם, מזדהה איתם, וזה פוגע בנו. פוגע בנו מאוד. כן, ניסם עותמן, אנחנו איתכם בחייבכם הגדול. תודה רבה לך. אני מבין, אני מבין. תראי, העם כולו חיבק אותנו, ואני מעריך את זה מאוד. גם אנשי הפוליטיקה, מה שאנחנו מזדהים איתם, כולם מחבקים אותנו. מפה אני רוצה למסור לכולם, לכל עם ישראל, שיהיה חג כשר ושמח לכל עם ישראל, ושיהיה עצמאות שמח, ושיונתן גפן ואנשים כמו יונתן גפן פשוט יחשבו עוד הפעם על מה שהם אומרים. זוהי לא הדרך הנכונה שהם יכולים לפרסם את עצמם. חבל מאוד. כן, איסם עותמן, תודה רבה לך. כל טוב. כן, פרשנים שלנו אומר איסם, תחשבו פעמיים לפני שאתם מוצאים מילה מהפה, הדברים היו יכולים להיראות שונה. תראי, יונתן גפן הוא ממש זכאי ומרוויח יום יום ושעה שעה את התואר מרעיל בעירות. אצלו מרצחי החמאס הם קורבנות, וחיילי צה"ל שמגינים עלינו הם הרוצחים. זה עולם המושגים שלו. משהו שאפשר להגדיר אותו האויב הערבי בעברית. האדם האחרון שניתן לצפות ממנו לשים רסן כלשהו על הלוע השמאלנית מרעילת הבארות הקיצונית שלו זה יונתן גפן, ומה שצריך לעשות עם יונתן גפן זה א', להוקיע אותו בכל הזדמנות שרק אפשר, ב', לא יכול להיות המקום האחרון שכף רגלו של יונתן גפן צריכה לדרוך זה בבית יד לבנים כלשהו בארץ ישראל, כי זה ביזוי כל מי שנפל למען הארץ הזאת, כן, המולדת שלנו. כן, אי אפשר באמת להישאר אדיש יערה לדברים שאומר איסם עותמן, אביו של יוסף שנהרג בפיגוע בהר אדר, והוא אומר, ההסתה הזו, המילים האלו, הם אלה שגרמו בסופו של דבר לרצח של הבן שלי. אין לי עכשיו ילד. וזה מה שכואב, המשפחות האלה מתמודדות גם עם הרצח של היקיר שלהם, וגם צריכות להתמודד עם הקשקושים האלה שיוצאים מהפה. אלה גיבורי התרבות של מדינת ישראל, אלה האנשים שאנחנו צריכים להסתכל עליהם ולהריץ. האיש הזה מבין את השהידים, מזדהה איתם, הוא מכנה אותם שהידים, זה רוצחים שפלים, ובסוף בא אדם שעשה אומנות יפה בחייו, אבל הגיע הזמן, באמת, שהוא ישים רסן על הפה, ויפסיק להשמיט את חיילי צה"ל, להאדיר רוצחים, ואתה יודע, יורם, התחלת להגיד ואני אשלים. הדבר הכי גרוע שהמשפחות האלה צריכות להתמודד עם הדבר הזה לבד, במקום שהציבור והתקשורת תוקיע אותם, ותפסיק לתת להם במה תחת כל מיקרופון. והרעיון הזה שראינו, אין שום סיכוי שהוא היה משודר באיזשהו ערוץ, חוץ מערוץ 20, וזה עוד סיבה למה הערוץ הזה גם קיים, וגם יעלה בסופו של דבר על כל הערוצים האחרים במהדורת החדשות, כי הציבור צמא לחדשות ציוניות, לאומיות, פטריוטיות. אני כן רוצה להקשות עליכם ולשאול איפה עובר הגבול בין הסתה לבין הבעת צביעה. קשה לי מאוד, מתי צריך להחרים? קשה לי מאוד להגיד הסתה על כל משפט, אבל גם צריך להבין, יש בסוף אנשים שמסתכלים עליהם, גם המשפחות השכולות וגם אזרחי מדינת ישראל, וזה אנשים שאיבדו את היקירים שלהם ברצח מתועב, רצח על רקע המדינה שבה הם חיים, או על רקע הלאום שלהם, או לא משנה. ובסוף הם צריכים להסתכל ולראות את אותם אנשים שמדברים כמו שיונתן גפן מדבר, וזה פשוט, איזה מזעזע בכל מה. לעניין הגבול אני רוצה לומר משהו. הדברים של יונתן גפן מבחינת החוק היבש, כן, אינם בגדר הסתה, מבחינת החוק הפלילי. אני לא מציע לסתום את הפה של יונתן גפן.
שיאמר ויפלוט מה שהוא רוצה מהלא התמאה שלו. אנחנו אבל צריכים לא להפסיק להוקיע אותו על הדברים הללו. וזה צריך להגיע מהתקשורת ומהציבור. לא יש חופש דיבור לפלוט את הרפת של זה מהלא שלו, ולנו יש חובה להוקיע אותו. כן, כדאי לגלות רגישות, זה מה שמבקשות המשפחות.